בוקר טוב, אנחנו ממשיכים עם הכנעה, הבדלה והמתקה בעמוד התפילה, אותו הפרינציפ שבו אדם מגיע להכנעה, שכשאדם מגיע להכנעה מבין את אפסותנו, מבטל את האני שלו, מבין שאין לו אלא הקדוש ברוך הוא, מבין שאין אלא הקדוש ברוך הוא. אז קודם כל זה פועל, קורה שם משהו, זה סוג של חוק טבע כזה. אם אדם מגיע לזה אז קורה משהו, רק שאנחנו, אני נראה לי פשוט מפחדים להיות במקום הזה. זה באמת לחיות על הקצה, לעזוב הכל, רק הוא. אבל יש חוק כזה, שכשאדם מגיע לזה, זה מוביל לשלב הבא שהוא הבדלה. שאז בעצם בקענו את הקליפה, ולשון הקבלה, ניצוץ הקדושה נחלץ מהקליפה, הניסיון מתפוגג, כי אין בו צורך, כי לשם זה הוא בא, רק כדי שנגלה את הקדוש ברוך הוא. אז הקליפות נופלות, הרע נופל, והטוב משתחרר, ואז מגיעים להמתקה, שזה התכלית, זה השפע, זה הגאולה, זו הדבקות. ודבר נפלא בעמוד התפילה, שמתברר שמבנה תפילת שחרית בנוי כך. בתפילת שחרית כל יום אנחנו אומרים פסוקי דזמרה. פסוקי דזמרה זה ההכנעה, כי בהם אנחנו הרי משבחים שם את הקדוש ברוך הוא, את הבריאה, מצטרפים לכל ההילול שהבריאה מהללת את הקדוש ברוך הוא, משתתפים, כמו שהוא כותב שם, עם, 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 אפילו עם, עם הרמסים, עם, הופכים בקיצור להיות, הופכים לאפס, מתבטלים בתוך כל הבריאה כולה, מתאחדים עם הכל, מאבדים את העניות שלנו, את העוני שלנו, את העניות שלנו, את הנקודה הזאת שאנחנו משהו, אלא אנחנו חלק מהכל, מכל הבריאה כולה. זו הכנעה. ואז באה תמיד בתפילת שחרית, במבנה של קריאת שמע, שזו הבדלה בפשטות, כי שמע ישראל. אנחנו דווקא בקטע הזה כן מתחברים לעניין הזה שאנחנו משהו, אנחנו יסוד ישראל בתוך העולם, בתוך המציאות, שהוא כן נבדל. יש פה איזו הבדלה, ואז המתקה זה כמובן תפילת 18, שבה הדבקות, בה ירידת השפע. זה פשוט נפלא, כאילו מה הם חשבו על זה? אז אם הם חשבו על זה הם היו גאונים, ואם הם לא חשבו על זה הם היו עוד יותר גאונים, כמו שאני אומר בשיעורי המוזיקה שלי. יום טוב.